המשך של חלק 2. קנינו על הרחוק גבוה. האוטו, על עכשיו, לא כאן. אין לי מושג איפה אם אתם שואלים. כן. יאללה, הנה שוקולד. בואו נפתח אותו. אז אני רוצה לגלת על סחר. אם את בכזה אנרגיה, אז בואי תמיד ברכה חוצפני. תפסיקי להגיד לא בא לי ללכת לברכה. אוף, אני שונאת שאת אומרת את זה. ככה זה נראה, כמו זה. אבי, אל זה. יאמה, כי אתה תאהב אותי. זה דבר מוזר להגיד, נמאס לי מברכה. לא, היית שם לפחות שנה. יאללה, בואו נפתח. ככה זה נראה מבפנים. בחוץ. יבואו ניקח. אומי, צריך לשים את זה במקרר. אני דווקא לא אכפת לי ללכת לעוד מקומות, את מכירה אותי. ככה זה נראה. אז תשבי בברכה בסטלבט. יאללה. טעים? רצח. טוב. ככה זה נראה. כבר אני אומרת לכם, טוב רצח. יאללה.